רש"י כותב במקום שהם היו שני אחים, שבא בעולם מלודה. ולאחד מהם קראו אורקנוס ואחד קראו אריסטובולוס. אריסטובולוס היה מבפנים ואורקנוס היה מבחוץ, ואורקנוס צר על ירושלים. כיוון שבית המקדש היה בתוך ירושלים והיו צריכים להביא קורבנות לבית המקדש, אז בכל יום ויום היו משלשלים אותם חיילים שצרו על ירושלים מבחוץ, סליחה, אותם אנשים שהיו מבפנים היו משלשלים דינרים בתוך קופה, ואותם אנשים שהיו מבחוץ, אותם חיילים שהיו מבחוץ, היו מעלים להם, משלשלים להם דרך החומה את הכבשים שנצרכים לקורבן התמיד, מעלים להם צמידים. היה בפנים איזשהו זקן אחד שהיה מכיר בחוכמת יוונית, ולעז להם בחוכמת יוונית. מה זה לעז להם? זה לא שהוא רק ידע את השפה היוונית, הוא מכיר את הניואנסים הקטנים של השפה, מה שבדרך כלל האנשים הרגילים לא יודעים. זה נקרא לעז להם. זאת אומרת, גם אותם אנשים שידעו יוונית רגילה, לא ידעו להבין מה הוא אומר, והוא רמז להם איזשהו דבר. מה הוא רמז להם? אמר להם שהם עושים שטות, שהם מעלים להם כל פעם את הכבשים. הרי הם צרים עליהם באמצע המלחמה. והם כל הזמן רוצים להביס אותם. אז הוא אמר להם, תשמעו, אתם מצד אחד מנסים להביס אותם, מצד שני אתם עוזרים להם לנצח אתכם. למה? שכל זמן שעוסקים בעבודה, דהיינו בעבודת הקורבנות, שיש לנו את קורבן התמיד שקרב על גבי המזבח, אין נמסרים בידכם. לא יעזור לכם כלום. למחר, היום למחרת הם הבינו את העניין, והיה חבר'ה שבפנים שלשלו להם דינרים בקופה, כמו בכל יום ויום, והחבר'ה שמבחוץ העלו להם חזיר, במקום כבשים וקורבן התמיד, שלשלו להם חזיר. כיוון שהגיע לחצי החומה, נעץ ציפורנה באותו חזיר בחומה. וכתוצאה מהחילול שם שמיים הגדול שהיה, נזדעזעה ארץ ישראל 400 פרסה. 400 פרסה זה לשון גוזמה, ויש מי שאומר שזה השטח של ארץ ישראל, ובעצם נזדעזעה כל ארץ ישראל, מהחילול השם הגדול שהיה. באותה שעה אמרו, ארור אדם שיגדל חזירים, גזרו שאסור לאדם לגדל חזירים בתוך ארץ ישראל, ארור אדם שמגדל חזירים בתוך ארץ ישראל. ועוד גזרו שהוא אדם שילמד לבנו חוכמת יוונית. בגלל שכל המעשה הרע כתוצאה מאותו אדם שלעז להם בחוכמה יוונית, בשפה יוונית, בניבים של השפה יוונית, אז הוא אדם שילמד לבנו חוכמת יוונית. ועל אותה שנה שנינו, מעשה תובה עומר מגגות צריפים ושתי הלחם מבקעת עין סוחר. דהיינו, וכל שנה ושנה יש את קורבן העומר שהיה כרגע, יש את קורבן שתי הלחם. קורבן העומר מצמיחים את כל התבואה החדשה, מקבלים אותו מתבואה שהייתה מסביבות ירושלים, כי הוא היה צריך לשמוע על הטריות שלו, הוא צריך לעבור כרמל. כרמל זה ראשת, זה נוטריקון של רק מל, זאת אומרת שהוא צריך להיות טרי מאוד. ובאותה שנה, כיוון שכל החיילים שצרו על ירושלים הרשו את כל השדות מסביב, לא היה אפשר להביא מהשדות שסביב ירושלים את התבואה שצריך ברמת הטריות הנדרשת, אז לכן הביאו ממקומות רחוקים, מגגות של צריפים הביאו את קורבן העומר, ומבקעת עין סוחר הביאו את קורבן שתי הלחם. וזה בעצם אותו מעשה. מכאן אמרנו שגזרו שאסור לאדם ללמד את בנו יוונית. שואלת על מה איני? האם באמת זה הדין? אסור לאדם ללמד את בנו יוונית? ואמר רבי, רבי יהודה הנשיא, בארץ ישראל לשון סורסי, למה? למה אדם שנמצא בארץ ישראל צריך לדבר לשון סורסי? ראשי מסביר מה זה לשון סורסי, סוג מסוים של ארמית. גם בארמית יש כל מיני סוגים. יש את הארמית של התלמוד הבבלי, ויש את הארמית של התלמוד הירושלמי. אז ראשי כותב שנראה לו שלשון סורסי זה הלשון של הארמית של התלמוד הירושלמי. אז אומר רבי, אדם שנמצא בארץ ישראל, למה ילמד את בנו לשון סורסי? אלא היא לשון הקודש, היא לשון ימנית. או שילמד את הבן שלו לשון הקודש, או שילמד אותו לשון ימנית. ואמר רבי יוסף, אותו דבר, זה פחות קשור לסוגיה שלנו, אבל זה מאוד זומן לנו מה בבבל, לשון ארמי, למה? אדם שנמצא בבבל, למה צריך לדבר ארמית? אלא או לשון הקודש, או שידבר בלשון הקודש, או לשון פרסי, אם הוא כבר מדבר בלשון שהיא לא לשון הקודש, שידבר בלשון פרסי, שהיא שפה יותר יפה מלשון ארמי. מכל... היא יותר יפה מלשון ארמי. היא אמרה בלשון, בלשון ארמי, למה לי? שידבר או לשון הקודש, או פרסי. למה פרסי? אם הוא כבר לא מדבר לשון הקודש, שידבר פרסי, שהיא שפה יותר יפה מארמי. מכל מקום, ראינו שרבי, רבי יהודה הנשיא,
הוא זה שחיבר את המשנה. הוא כותב בפירוש למה שיתדבר לשון סורסי, או שיתדבר לשון הקודש, או שילמד לבנות לשון יווני. הוא כותב בפירוש שמותר לדבר לשון יווני. איך המשנה אומרת שאסור לדבר לשון יווני? אומרת הגמרא, לשון יוונית לחוד וחוכמת יוונית לחוד. ללמד את הבן לשון יוונית, רק את השפה היוונית, אין בזה עיסוק, זה מותר. אבל ללמד את הלעזים של השפה, את הניואנסים, את הדברים הקטנים, את הלעזים, את החוכמה היוונית, זה עיסוק. אומרת הגמרא, וחוכמת יוונית מי אסירה? אתה רוצה לומר שהחוכמה היוונית אסורה? האם זה באמת אסור? ואמר רבי יהודה, אמר שמואל, משום רבן שמעון בן גמליאל, מה היא תכתיב, מהו שכתוב, עיני עוללה לנפשי מכל בנות עירי, מה הפירוש הפסוק? 1,000 ילדים היו בבית אבא, זאת אומרת, זה לא הפירוש הפשוט של הפסוק, אלא הוא דורש את הפסוק על מעשה שאירע איתו. 1,000 ילדים היו בבית אבא, כי אבא שלו היה נשיא ישראל, היה גם עמיד מאוד, עשיר מאוד, שגם היה ממונה על דור העתיד של עם ישראל. אז 1,000 ילדים אבא היה מגדל בביתו. 500 למדו תורה, ו-500 למדו חוכמת יוונית, ומכולם לא נשתהר מהם, אלא אני כאן, ובן אחי אבא, באסיה. אז אתה רואה שבביתו של רבן גמליאל, נשיא ישראל, היו 500 ילדים שלמדו חוכמת יוונית. אז איך אתה אומר שאסור ללמוד וללמד חוכמת יוונית? אומרת הגמרא, השני של בית רבן גמליאל, וקרובים למלכות הבו. הם היו קרובים למלכות. ואדם שקרוב למלכות על מנת לקדם את האינטרסים של עם ישראל מול המלכות, מותר לו ללמוד את השפה ואת הניואנסים ואת הדברים שהוא נדרש אליהם כדי לשרת את האינטרסים של עם ישראל. דתניא, איפה ראינו כזה דבר שאדם שהוא קרוב למלכות התירו לו דברים מסוימים? דתניא, ששמינו בברייתא, מספר לשון תספורת קומי, שזה לשון, זה סוג מסוים של תספורת, רש"י אומר שזה אדם שהיה מגלח את השיער שלו מקדימה ומשאיר מאחורה, ויש מי שאומר שהיה מגלח פה מהצדדים ומשאיר מאחורה מה שהיום החבר'ה עושים. אז דבר כזה זה מה שהיו עושים אז הגויים לעבודה זרה שלהם. אז לספר קומי על איזה מדרכי האמורים, זה אסור. אבל אבטלוס בן ראובן התירו לספר קומי. למה התירו לו כזה דבר? שהוא קרוב למלכות? כיוון שהוא היה קרוב למלכות, אז הוא צריך להיראות כמו כולם. להיות כמו כולם, אם הוא חריג מסוים, יצפו אותו, הוא לא יצא לשרת את האינטרסים של עם ישראל, אז התירו לו להסתפר בצורה כזאת. אז באותו אופן אתה רואה גם שכתוב של בית רבן גמליאל, התירו להם חוכמת יוונית מפני שקרובים למלכות. זאת אומרת, לסיכומו של עניין, חוכמת יוונית אסור, לשון יוונית מותר, וגם חוכמת יוונית שאסור, למי שהוא קרוב למלכות, וצריך את זה בשביל לקדם את העניינים מול המלכות, אז מותר. עוד דין שלמדנו במשנה, שבפולמוס האחרון גזרו שלא תצא כלה באפיריון. עד אז, כלה הייתה יכולה לצאת באפיריון. כלה הייתה יוצאת מהבית של האבא, והולכת לבית של הבעל, בכבוד גדול. היו עושים אפיריון, שזה איזשהו כלי שנושאים אותה בעמותות כאלה, עם איזשהו במה על הכתפיים, ואיזשהו משהו שאנחנו עושים בבדים מפוארים. ואחרי שהיו את הפרעות, אז אסרו את הדבר הזה, כדי שיהיה איזשהו זכר לצער, לחורבן. וכתוב שם במשנה שאומנם למרות שאסור, רבותינו התירו, כן התירו שהכלה תצא באפיריון. שואלת כבר מה הייתה, מה הסיבה שרבותינו התירו את היציאה של הכלה באפיריון? אומרת הגמרא משום צניעותה, בגלל הצניעות. למדנו במסכת כתובות, שבתולה שיוצאת מבית אביה, מותר לה לצאת בגילוי ראש. אז לכן, כיוון שלא יהיה מצב של חוסר צניעות, התירו לה לצאת באפיריון כדי שהיא תהיה מחוסה מכל הצדדים ולא יראו אותה בפנים כשהיא נקולת ראש. מה זה אפיריון? אפיריון זה איזשהו מוצא כאלה של כתפיים שהיה מחוסה עם בדים מסביב ככה שהיא הייתה מוסתרת בתוך הרעיון. אומרת הגמרא, משמת רבן יוחנן בטלה החוכמה. ככה למדנו במשנה. אז הגמרא מביאה עכשיו מה קרה משמת רועות תנאים. מה היה, מה בטל, כל אחד, כל תלמיד חכם, יש לו איזשהו דבר מיוחד שיש רק אצלו שאין אצל אף אחד אחר. אז כל אחד שמת, אז בטל איזשהו דבר מן העולם. תנו רבנן, מי שמת, רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, נגנז ספר תורה. למה נגנז ספר תורה? למה דיברו רבי אליעזר ספר תורה?
כי הוא היה בקי בהמון המון המון הלכות שקיבלו הלכה משה מסיני, שהיו אצלו. הרבה דברים שכשהוא נפטר, הלכו איתו לבית עולמו. למה? כי רבי אליעזר היה מנודה, נידו אותו. הגמרא מספרת במסכת בבא מציע, שאיזשהו תקרית בינו לבין חכמים ונידו אותו. אז בסוף ימיו שחלה, עברו חכמים לבקר אותו. אז נכנסו חכמים לבקר אותם, ואז הוא אמר להם, זה באיזה מיטה הוא ימות, וזה באיזה מיטה הוא ימות, והכל בגלל שהם נידו אותו. אז רבי עקיבא שבא ואמר לו, רבי, מה יהיה איתי? אמר לו, מיטתך קשה משלהם. אמר לו, למה? אמר לו, כי לך יש לב פתוח, והיית יכול לבוא ללמוד אצלי המון המון, ולא באת ללמוד. אז כל התורה הזאת שתשלקח מעם ישראל, בגלל שלא באת ללמוד אצלי, מה היה עליה? וזה בעצם רבי אליעזר הגדול, שמי שמת נגנה ספר תורה. מי שמת רבי יהושע, בטלה עצה ומחשבה. כי רבי יהושע, מה מספרת עליו, שהוא היה מומחה בלענות לאפיקורסים. כל אפיקורס שהיה איזשהו טענה כלפי ישראל. למה? למה נגדו אותו? למה? היה איזשהו פסק בינו לבין חכמים, שהיה את אמת המים תוכיח, זה הוכיח, וככה וככה, והיה איזשהו שרות הרבה מעמדה שלו לגבי חכמים, ובגלל זה נגדו אותו. אז רבי יהושע היה בקי בלענות לכל האפיקורסים. אז כיוון שמת רבי יהושע בטלה עצה ומחשבה. מי שמת רבי עקיבא בטלו זה רועי תורה ונסתתמו מעיינות החוכמה. רבי עקיבא נתן לליבו לדרוש כל קוץ וקוץ בתורה, כל עוד ועוד, יתרות וחסרות, כל האג'ים וכל הבבים, רבי עקיבא היה דורש. אז לכן כיוון שמת בטלו זה רועי תורה מלשון עוצמה, כוח של תורה, ובטלו מעיינות החוכמה. מי שמת ליבי רעזר בן עזריה, שהיה אדם עשיר מאוד, הגמרא מספרת עליו שהיה רק המעשר בהמה, שהוא היה נותן משנה לשנה, מעשר בהמה, 12,000 בקר, רק מעשר. 12,000, מה זה אומר שכל שנה היו נולדים לו בעדר 120,000. כמה היה לו בעדר? היה עשיר גדול. אז מי שמת ליבי רעזר בן עזריה, בטלו עטרות חוכמה, שעטרות חכמים עושרם. מי שמת ליבי חנינה בן דוסה, בטלו אנשי מעשה. אנשי מעשה זה אנשים כאלה שיכולים לעשות ניסים בצורה פשוטה. רבי חנינה בן דוסה, גם של מעשה, גם פשט של אנשי מעשה. רבי חנינה בן דוסה, עם השם, עם הסיפור המפורסם, מי שאמר לשמן ואיתוג, יגיד החומץ ואיתוג, היה לו ניסים בצורה גבולה, בצורה פשוטה. זה נקרא אנשי מעשה. מי שמת אבא יוסף בן קטונה, בטלו חסידים. ולמה נקרא שמו אבא יוסף בן קטנותה? שהיה מקטני חסידים. הוא היה שארית, על החסידים, היה מהקטנים שבהם. מי שמת בן עזאי, בטלו השקדנים. מה פירוש בטלו השקדנים? בן עזאי ידוע שהוא לא התחתן, ויש דעה בגמרא שהוא התחתן והתגרש. והוא דרש באחד הדרשות מול חכמים, ככה הגמרא דורשת במסכת ירמות, שאדם ששרוי בלא אישה, שרוי ככה וככה, ואמרו לו, כבודו, יש דורש ומקיים, אבל יש נאה דורש, נאה מקיים, כבודו דורש כמה חשוב לישא אישה, והוא לא נושא אישה. אמרו, מה אעשה שנפשי חשקה בתורה? מפרשים, מה זאת אומרת נפשי חשקה בתורה? היה אנוס, לא עניין אותו שום דבר אחר בעולם, חוץ מאשר התורה. לכן הוא לא יכול להתחתן, לא בגלל שהוא לא רצה, הוא היה אנוס, לא יכול לצאת מבית מדרש. לא יכול לצאת, פשוט לא יכול, היה אנוס. הגמרא מתארת את זה, מי שמת בן עזאי בטלו השקדנים. שקידה כזאת כמו שבן עזאי לא היה דבר כזה. מי שמת בן זומא בטלו הדרשנים. מי שמת רבן שמעון בגמליאל, על הגובי, סוג מסוים של הרבה שמחסד את התבואה, ורבו צרות. מי שמת רבי, רבי יהודה הנשיא, הוכפלו צרות. הגמרא מסיימת שבמשנה כתוב, מי שמת רבי, רבי יהודה הנשיא, בטלה ענבה ביראת חטא. רבי היה האחרון שהתקיימה בו ענבה ביראת חטא. אז כשהיו שואלים את המשנה בבית המדרש של רב יוסף, הוא היה אומר לאותו אדם ששונה, לתנא, אמר לרב יוסף לתנא, אותו אחד ששונה את המשנה בבית מדרשו של רב יוסף, לא תתנה ענבה, אל תשנה שמי שמת רבי בטלה ענבה. אבל לא למה? אבל זה איקה ענה, שאני קיים בעולם. אז אם אני קיים בעולם, אני הענבה תשנה שבטלה ענבה. זה ענבה נשמר. תכף נדבר על זה. אמר לרב נחמן לתנא, לא תתנה יראת חטא, זה איקה ענה. הוא היה אומר לתנא שעומד לידו,
אל תשנה שמי שמת רבי בתא יד חטא, שהרי אני קיים בעולם. אז איך מסדרים את הגמרא הזאת, לכאורה דברים תמוהים, מי שמת רבי בתא ענווה, ואז רבי יוסף אמר, אל תשנה שבתא ענווה, תהי כהנא. אז הגר"א, רבי אליהו מווילנה אומר שיש פשוט חכם שנקרא אנא, שחי בתקופתו של רבי יוסף, והוא מוכיח את זה מגמרות. אז הוא אומר, מי שמת רבי בתלה ענבה, לא נכון. למה אתה אומר, יש עלי את החכם שנקרא אנא, סופר, הבוקו ענב. זה דרך אחת של הגר"א לבית הדברים. אבל הדבר היותר פשוט, אני דעתי וככה לעתים המפרשים, שאומרים, שהוא לא אמר את זה בדרשה מול כולם, בבית מדרש, הוא אמר את זה לתנא שלו. הוא לא יכול לסבול שנאמרו דברים שהם לא אמיתיים. התנא אומר שמת רבי בתלה ענווה, וזה לא אמיתי כי הוא באמת ענב. אז הוא אומר לו בצד, בשקל, אל תשמע את זה. אנחנו אומרים את זה בסיום הסרט, כל הזמן. זה לא היה ככה בסיפור המקורי. מה עוד, ומה גם, שהענווה זה לא אומר שאדם לא מכיר בערך עצמו. אדם צריך להכיר בערך עצמו. הענווה פירושה להבין שכל היכולות וכל הכוחות שאדם מקבל, הוא מקבל אותם בחסד השם עליו מהקדוש ברוך הוא. ואם אדם חושב שיש משהו שמגיע לו מכוחו שלו, אז הוא טועה, וזה לא ענווה, זה הפך ענווה. ענווה, אדם יכול להבין שהקדוש ברוך הוא נתן לו חוכמה, אבל זה לא הוא חכם, זה הקדוש ברוך הוא נתן לו חוכמה. הרבי נשמעי, משה למשל ואומר למה הדבר דומה? לאיזשהו חמור מסוים שהיה בדרך, ובאו כולם, כל האנשים קופצים ומקבלים את פניו ושמחים בו במקום הזה. הוא חוזר בערב לבית של הבעלים, מבסוט, אומר לחבר של השני, אל תשאל איזה כיף היה היום, הלכתי בשוק, כולם קפצו עליי ולדפו אותי, רק רצו להתקרב אליי. אבל תשמע, באמת כל הכבוד. יום למחרת, הוא הולך ורואה שכולם מתרחקים ממנו, רק הוא עובר, כולם הולכים לצדדים וזה. הוא חוזר לזה המחלות, מה קרה, היום באת עם הפנים נפולות, מה? הוא לא תשאל, היום אני הולך בשוק, כולם בורחים לצדדים. הוא אומר, תגיד לי, אתמול, מה שמו עליך על הגב אתמול? אומר, אתמול שמו עליה הרבה פסמים ומונתקים וכל מיני דברים. הוא אומר, ומה שמו עליך היום? הוא אומר, שמו עליה זבל אורגני. הוא אומר, אז אתה רואה, בגלל זה הם ברוכים לך, אתמול שהתקרבו אליך, לא התקרבו אליך בגלל שאתה, אתה אתמול היית חמור וגם היום אתה חמור, אין שום הבדל. אבל אתמול שמו לך על הגב בסמים וסוכריות, אז כולם רוצים את הפסמים וסוכריות, כולם באו. אבל היום שמו עליך זבל אורגני, אז מי רוצה להתקרב? זה אחלה, כולם באו. אומר הרבה נשאר, אדם חושב, אנשים אוהבים אותו כי הוא חכם, כי הוא צדיק, לא יהיה לו שום דבר. אתה חמור, רק הקדוש ברוך הוא שם עליך מסע מסוים של חוכמה. הקדוש ברוך הוא שם עליך מסע של לדבר יפה, הקדוש ברוך הוא שם עליך מסע כזה וכזה, אתה בעצמך אותו דבר. אתה מסיר שפה לנאמנים לטעם זה כנים מכם, הקדוש ברוך הוא בשנייה רוצה, לוקח, אין לו שום עניין לזה. וזה העניין של הענווה שאדם מכיר, שכל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, זה יכולות שישתמש בהם לצורך עבודת השם, אבל זה לא אומר שאדם לא צריך להכיר בערך עצמו. אדם ערך עגלה ערופה וסריף על המסכת סוטה, בדרך כלל אנחנו מתחילים מסכת חדשה, אבל מסכת גיטים כבר התחלנו, אז נעשה יש עוד הסיבה. אדם ערך מסכת סוטה ואדרך עלן, דעתם ערך מסכת סוטה ודעתך עלן, לא תתנשם מנהם מסכת סוטה ולא תתנשם מנהם, לא יודע על מה עדיין ולא יודע על מה דעתי. אדם ערך מסכת סוטה ואדרך עלן, דעתם ערך מסכת סוטה ודעתך עלן, לא תתנשם מנהם מסכת סוטה ולא תתנשם מנהם, לא יודע על מה עדיין ולא יודע על מה דעתי. אדם ערך מסכת סוטה ואדרך עלן, דעתם ערך מסכת סוטה ודעתך עלן, לא נתנשם מנך מסכת סוטה ולא תתנשם מנהם, אבל מה אדם ולא מה דעתי. יהי רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו לאבותינו, שידור עתו אמונתנו בעולם הזה, ותהי עמנו לעולם הבא. הנינה בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, חי בר פפא, אבא מלך בר פפא, רפרם בר פפא, אחיש בר פפא, סרוחה בר פפא, אגב בר פפא, דרו בר פפא. נעלה אדוני אלוהינו לראות אותך בפינו ובתמופיון עמך בית ישראל. ונהיה כולנו, אנחנו בצאצאינו, בצאצאי צאצאינו, בצאצאי עמך בית ישראל. כולנו יודעי שמך ולמדי תורתך לשמע. ואוהבה את החכמני מצוותיך כי לעולם יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא ירוש. לעולם לא אשכח פיקודיך כי מה מאיתני ברוך אתה אדוני למדני צדקך אמן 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 סלע בית. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו לאבותינו ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי גרנות. שאנו משכימים והם משכימים. אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים מבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידים מבאר שחת, משה דמים ללמוד ונצא מהם, ואני אפתח בה. יעזרני לפניך, אדוני אלוהינו, כשם שעזרתנו לסיים מסכת סוטה,
אם תעזרנו להתחיל מסכתות בספרים אחרים ולסיומם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולמוד ולמוד תורתך בעבר, ולזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי חכמים, תעמוד לנו זרענו שלא תמוש התורה מפינו מפי זרענו, וזר זרענו על עולם, ותתקיים בנו ביטל את הכרת המחאותך, ושוכבך לשמוע עליך, ותמצאות לי תסליחיך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שלום חיים, אורך ימים בימינה ושמאלה ראשו בכבוד, אדוני יעמוד לנו ידן, אדוני שיברך את עמו בשלום. התקדל לתלויה של רבה, ועמה זו עתיד להתחדדה ולחיה מתאר ולהסקה לחיה עמה, ולמחית ארכת ירושלם ולשחרר לחלו בגבה, ולמעיקר פולחנן וכרעה מהרעה, ולתנו פולחנן ישמעאל להתארה. ויצמח פורקנה ויקרא בשיחה, ויחבר ביום אחר חייתפת את ישראל, והערה בזמן קרים עם הוא אמן. יש אהרן ישראל.